פרשת וישב עוסקת במכירת יוסף, ואני רוצה לעסוק היום בצד של יוסף בסיפור הזה. לכאורה, יש קושי גדול בהתנהלות של יוסף מול האחים. הוא מביא את דיבתם רעה אל אביהם, הוא מספר להם על חלומות בהם אמורים להשתחוות לפניו. מה גרם ליוסף הצדיק, שעליו נאמר כי בן זקונים הוא לא, ומתרגם אונקלוס, בר חכים, שיודע, כפי שאנחנו נראה בהמשך, מאוד מאוד טוב איך להתנהל מול אנשים, מול פרו, מול שר המשקים, מול שר האופים, מול פוטיפר, מה גרם להתנהלות של יוסף? שהייתה בוודאי בין הגורמים לשנאה של האחים, לקנאה של האחים ולמכירתו. אני רוצה להציע אפשרות אחת, שהייתה אי הבנה גדולה של יוסף ושל האחים לגבי תפקידו של יוסף הצדיק. יוסף מצד אחד הוא אחד האחים. צעיר. מצד שני, פרעו קרא לו אברך, אב בשנים. אבל אב גם, אולי, כמו האבות האחרים, אברהם, יצחק ויעקב. במדרש רבה כתוב, אלה תולדות יעקב יוסף, כל מה שאירה לי יעקב, אירה לי יוסף. והמדרש מביא רשימה מאוד ארוכה, רש"י מביא חלק ממנה. אבל אחד הדברים הוא שכמו שיעקב היה אב של שבטים, גם יוסף היה אב של שבטים, למרות שזה לא מוזכר במדרש. ממילא ייתכן שיוסף, אולי אפילו בצורה לא מודעת, ראה את עצמו כאחראי על חינוך האחים שלו. כי אם הוא אב, אז כמו אביו יעקב, הוא גם צריך לדאוג לחינוך. ואם ההתנהלות אינה תקינה, אז הוא מביא את דיבתם רעה אל אביהם. ואכן, בחלומות שלו, הוא מולך עליהם, כי הוא בדרגה של אב. אבל הוא גם בדרגה של בן. מהשילוח בפרשת השבוע מסביר, גם כן שיוסף הצדיק ויהודה היו בעלי תפקידים שונים. כותב שיוסף היה תמיד בתרעומת. מדוע כל מעשה יהודה אחי אשר עושה, השם מצליח בידו. ומי הקדוש ברוך הוא מדגדק עד כחוט השערה. מסביר מהשילוח שבסופו של דבר זה היה החלום של שר המשקים ושר האופים. הכל היה רמז ליוסף כדי להסביר לו שהתפקיד שלו הוא כשר האופים והתפקיד של יהודה כשר המשקים. ושר האופים, אם יש משהו קטן לא בסדר, באים אליו בטענות. אלא שזכה יוסף ששר האופים קיבל את עונשו במקום יוסף. יוסף, הקדוש ברוך הוא מדגדק איתו כחוט השערה, כי יש לו תפקיד שונה. לא ניתן להשוות את התפקיד של יוסף לתפקידו של יהודה. זה בפן של שר המשקים ושר האופים. אבל, כפי שאמרתי קודם, יש פן אחר, והוא שיוסף הוא לא רק כמו שר האופים, אלא הוא גם אב וגם שבט. וככזה נוצרת פה בעיה גדולה, נוצר קושי גדול, והאחים ודאי לא רואים את זה. לא ברור האם יוסף מודע להיותו אב. אבל הוא ודאי
מקיים את הפוטנציאל הזה כשהוא מנסה לחנך את האחים שלו. ייתכן שהתפקידים האלה, תפקיד ייחודי שיש ליוסף, שונה מכל מה שהיה עד עכשיו, יוצר קושי גדול גם בעיני אחים, כי איך ייתכן שהוא רוצה להתנסות עליהם? ואולי במידה מסוימת, אמנם עדיין קשה מאוד להצדיק מכירת יוסף, כל ההתנהלות, אבל משהו מזה, אולי מהעובדה שיוסף היה בעל תפקיד אחר. וזה לא היה מובן לאחים, כנראה גם ליוסף עצמו זה לא היה מובן.